תושבים יקרים, היום מתייחדת האומה כולה, משפחה שכולה גדולה אחת, עם זכר בניה ובנותיה שנפלו במערכות ישראל. נדע ונזכור את המחיר הבלתי נתפס של מות טובי בנינו ובנותינו. נוקיר את החירות שנקנתה לנו בדמם שלהם, בעיגונה הכבד של משפחת השכול ובכאב הפצועים והנכים, הנושאים בגופם ובנפשם את צלקות המלחמה. משפחות שכולות יקרות, המחיר שאתן שילמתן כבד מנשוא, ומלווה אתכן בכל רגע ובכל מקום בחיים. בשם כל כוחות הביטחון בגזרת יהודה, אני מרכין את ראשי בעצב וכואב את כאבכן. בימים אלה מתמודדת מדינת ישראל עם גל טרור פלסטיני, אשר למרבה הצער מצרף משפחות נוספות למעגל השכול. הכאב עצום, ומי כמוכן יכול להבין את המתרחש בליבן של משפחות הנופלים הטריות. תושבים יקרים, מושא הגנתנו, אנו לא ננוח ולא נפסיק לרדוף אחר דורשי רעתנו המנסים לפגוע בנו ולשבש את אורך חיינו התקין והבטוח. תהיו סמוכים ובטוחים שאנו עושים כל שביכולתנו על מנת להבטיח את ביטחונכם, ואני מודה לכם על תמיכתכם בכוחותינו. במשך 68 שנה ועשרות שנים לפני קום המדינה, מבקשים דורשי רעתנו לפגוע בנו ולשבש את חיינו בדרכים שונות, ואנו יכולים להם. במשך 68 שנה מגינים צה"ל ושאר כוחות הביטחון על זכותנו לבית לאומי יהודי ועליכם, אזרחיה של מדינת ישראל. המחיר שאנו משלמים בדרך, אובדן של חיים שנגדעו טרם זמנם, הוא גדול ורב. במהלך השנה החולפת, החל מיום הזיכרון האחרון, מדינת ישראל איבדה 68 חיילים ו-32 אזרחים, אשר חירפו נפשם בהגנה על המולדת או שנפגעו בפעולות האיבה. בגזרת חטיבת יהודה איבדנו בשנה החולפת את אשר אברהם חסנה, זיכרונו לברכה, הרב יעקב ונתנאל ליטמן, זיכרונם לברכה, גנדי קאופמן, זיכרונו לברכה, דפנה מאיר, זיכרונה לברכה, ואליאב גלמן, זיכרונו לברכה. כמו כן איבדנו שני נגדים מהחטיבה, סמל ראשון נדב עזרא, זיכרונו לברכה, ורב סמל ישי בן אבו, זיכרונו לברכה. יהי זכרם ברוך. ההתמודדות עם האובדן היא אישית מאוד, וכל אחד ואחת מביע אותה בדרכו, כלפי עצמו וכלפי משפחתו. ביום הזיכרון לחללי מערכות ישראל הופך האבל הפרטי, האישי כל כך, ללאומי. אנו, המקדשים את החיים וחותרים לשלום, ניצבים כואבים אל מול הזיכרונות והסיפורים. יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ואלוקי אבותינו, שתבטל מלחמות ושפיכת דמים מן העולם, ולא ילמדו עוד מלחמה. רק יכירו וידעו כל יושבי תבל, האמת לאמיתו, אשר לא באנו לזה העולם בשביל ריב ומחלוקות חס ושלום, ולא בשביל שנאה וקנאה וקנטור ושפיכת דמים חס ושלום. רק באנו לעולם כדי להכיר ולדעת אותך יתברך. יהי זכרם של הנופלים ברוך. Yeah.
לעשות אלפיים להיות תמחו שמי בארצה.